כי זה משהו שגיליתי רק לאחרונה בחלוף חמישה חודשים. כשנפרדנו מהחיילים שחילצו אותנו, עלינו להאמר והם הלכו למה שהם היו צריכים לעשות. לקחתי איתי מהבית שרשרת של מגן דוד, יש לי שתי שרשרות שאני עונדת, דווקא עכשיו היא לא עליי, אבל אחת מהן היא מגן דוד, והחזקתי אותה. ו... ואני זוכרת שענדתי אותה לאחד החיילים ואמרתי לו, בטחה הם סירבו, נעים כזה לקבל, אבל אמרתי להם, תקשיבו, זה חשוב לי שאחד מכם יענוד אותה, שתשמור עליכם. ואז באמת אחד ענד אותה, ובחלוף החודשים חיפשתי מי לקח אותה, ובמקביל גם רציתי לדעת מי חילץ אותנו. ואז קיבלנו טלפון של מי שחילץ אותנו, שקוראים לו יונתן, ממגלן. ודיברנו, וכמובן אמרתי לו שהם גיבורים ושהם הציעו לנו את החיים. ואחרי כמה דקות הוא, הוא שואל אותי, תגידי, את זו שהבאת שרשרת? ואז, ואז אני שואלת אותו, רגע, אז כן, מי עונד אותה? הוא אומר לי, אני. הוא אמר לי, אני ענדתי אותה שלושה חודשים של המלחמה, והיא באמת שמרה עליי, וחיפשתי מי הביא לי אותה, ואני חיפשתי גם מי חילץ אותנו וגם כאילו מי ענד אותה, שזה אותו אחד. ואז הבת זוג שלו עשתה לו מחווה מהממת, אני אראה לכם תמונה, היא שמרה את זה, היא כאילו מין מסגירת השרשרת, כתבה איזשהו משפט שנוגע למלחמה, וזהו, ונוצר קשר בינינו לבינה, מי שחילץ, אנחנו הצעירים ומי שחילץ אותנו, אנחנו מחכים שהם יצאו מעזה כדי לעשות באמת איזשהו מפגש, אבל זה היה ממש משמעותי הקטע של החילוץ, כי כאילו, גם הפרידה מהם ועלינו לעאמר, וזה היה כאילו, הייתה סיטואציה... באמת סוריאליסטית, אז זה היה ממש מרגש, הקטע עם השרשרת.